סיסטרס, מה קורה? תודה שחזרתם לערוץ שלי. אם אתם חדשות כאן, אז היוש, אני טל. אני מדברת על איפור, ביוטי, לייפסטייל, הורות, אימהות, טיפוח. בעצם מלא מלא נושאים שאני פשוט אוהב לדבר איתם. גם על אוכל. חשוב מאוד. אוכל. זהו, אז הסרטון של היום הולך להיות סופר מעניין. האמת שקיבלתי השראה מאיזשהו סרטון שראיתי של יוטיוברית בריטית שאני מאוד מאוד אוהבת, וחשבתי שיהיה ממש ממש מגניב לעשות את הסרטון הזה בגרסה הישראלית. אז אם אתם לא עוקבות אחריי עדיין באינסטוש, מה קורה וזה? שאלתי אתכם שמה בעצם מה הבידוי הכי עסיסי, הכי ג'וסי שלכם, ובעצם אני הולכת להגיב לכל הבידויים שלכם. לא נכנסתי לזה עדיין, לא ממש קראתי לעומק, אז ככה אני מניחה שאני אהיה גם מופתעת לקרוא את התגובות שלכם. אז כן, אני הולכת לשתף את הבידויים העסיסיים של העוקבות שלי, ואני חושבת שזה יהיה ממש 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 מעניין. אז אם ככה הסרטון מעניין אתכם ובא לכם לשמוע ככה juicy details, כל מיני בידויים עסיסיים של אנשים אחרים, אז תשאור לפתיח ונתחיל בסרטון. אוקיי, אז אני בוחרת כל מיני תגובות אקראיות שלכם. אז הווידוי הראשון, תחזיקו חזק. הייתי דלוקה על חבר של אח שלי, הוא היה גם בעניין, והסתם את הרומן שלנו 3 חודשים, היה כיף. התשובה הבאה, זאת אומרת שככה מאחורי הגב, היה לך רומן עם חבר של אחיך. את מעניינת לדעת אם אח שלך גילה בסוף, לפני כמה זמן זה היה. כן, זה מאוד מאוד מסקרן. הווידוי שלי זה שאני מאוהבת קשות. טוב, אני מאחלת לך בהצלחה עם מי שאת מאוהבת בו, ואני מקווה שזה ילך לך. טוב, וידוי ממש ממש מצחיק. אני לא סובלת את גיסתי. איזה קטע זה במשפחה, שכאילו יש בן אדם שכזה לא בא לכם טוב בעין, אבל הוא חלק מהמשפחה, כאילו אין לכם מה לעשות עם זה. ספרו לי ככה בתגובות אם יש לכם גם מישהו במשפחה שאתם ככה פחות אוהבים אותו. אוקיי, יש פה וידוי עסיסי. אחרי שהאקס שלי נפרד ממני, הלכתי עם החבר הכי טוב שלו בתור נקמה. סיסטר. חתיכת ממזר אותם. מעין תדעת על מה נקמת בו שהלכת ככה רחוק ועשית את מה שעשית. אני לא שופטת כמובן אף אחד, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אני ממש האחרונה שישפוט מישהו. אבל מעניין אותי לדעת מה הוא עשה. אם אחותי הוא בגג, הוא עשה משהו שהוא כאילו קיצוני, you go girl. טוב, זה קורה. הגוף שלי יודע שיהיה לי קראש על בחור שהכרתי, אם יש לי אם יש לי במידת הריח כגודל הקראש. לא, את לא רואה בעיניים, אחותי. יש לי את העוקבות הכי לא רואות בעיניים. סוג של אני, האמת. תקשיבי, זה ענק, זה גדול. אף פעם לא חשבתי על זה. זה ענק. אוקיי, בואו נעבור לוידוי הבא. אני נמצאת במערכת יחסים קרוב לשנה, אבל לא מפסיקה לחשוב על האקס שלי. יש לך איזושהי עצה? וואו, אוקיי. אני מניחה שלפעמים שמסיימים איזושהי מערכת יחסים, אז באמת ממהרים לקפוץ למערכת יחסים הבאה, כדי באמת לרכך את הכאב וכזה לנסות לעבור הלאה, ואז יש המון ככה דברים שנשארים בתודעה, ובאמת לא ממש מתגברים עד הסוף בגלל שממהרים לעבור למערכת יחסים הבאה. אתם מבינות למה אני מתכוונת? באמת לפעמים זה קורה. אני באופן אישי תמיד בעד ללכת עם הלב שלך, אם את לא שלמה במקום שאת נמצאת בו, במערכת יחסים שאת נמצאת בה, אז אני כן חושבת שתלכי לפי הלב שלך. אם משהו לא מרגיש לך נכון, אז פשוט חבל על הזמן שלך, גם בלי קשר לאקס. אני חושבת שאם היית באמת אוהבת מישהו חזק, אז באמת לא היית מחפשת את העבר שלך ואת מה שהיה לך לפני עם האקס.
ככה אני פועלת, ככה אני מרגישה בכל אופן. אני חושבת שאם באמת עולות לך כל המחשבות האלה, אז יכול להיות שזה סימן לכך שבאמת את לא ממש שלמה במקום שאת נמצאת בו, ואת צריכה לעשות איזשהו צעד לכאן ולכאן. והכי הכי חשוב זה להיות כנה, כי בסופו של דבר הכל מתגלה, ואנשים יכולים להיפגע כשדברים כאלה, כשמסתירים דברים כאלה במערכת יחסים. אז במיוחד מערכת יחסים של שנה, זאת אומרת, זה הרבה זמן, זה לא איזה חודש, חודשיים שאתם יוצאים. אז, כמו שעזרתי, סיסטר. יש לי וידוי, אני מאוהבת בך קשות. יא, חיים, תודה. אוקיי, עוברים הלאה. אז הוידוי הבא זה ככה. בשנה האחרונה גיליתי שאני נמשך לשני הצדדים. וואי, לא ידעתי שיש לי גם ברדרס ולא רק סיסטרס. אוקיי, מה רע בזה? אחלה. אני חושבת שהנקודה שבה מבינים באמת מה אוהבים, למה נמשכים, למה רוצים, זה נקודה אידיאלית, כי באמת יש הרבה פעמים, הרבה אנשים שאני מכירה, עם המון סימני שאלה, שהם לא יודעים בדיוק מה נכון להם, מה הם רוצים. אז עצם העובדה שבאמת הגעת למקום שאתה יודע מה אתה אוהב ומה אתה רוצה, זה עדיף מאשר להיות עם סימן שאלה מבולבל וכאלה. ואני חושבת שעם הזמן, עם הגיל, עם ההתנסות, אז באמת אתה לומד על עצמך יותר טוב, ואתה יודע באמת מה נכון לך ומה אתה רוצה ומה אתה אוהב. אז כן, שיהיה בהצלחה. אז כן, זהו סיסטרס אנד ברדרס. זה היה הסרטון להיום. אני ממש מקווה שהסרטון הזה ככה היה מעניין. האמת שלא השארתם המון וידועים, ובגלל זה הסרטון קצת קצר. אם אתם כמובן רוצים ורוצות חלק ב' לסרטון הזה, אז זה תלוי בכם, אתם צריכים לעקוב אחרי באינסטגרם, ובאמת להשאיר לי את הוידועים שלכם, אתם יכולים לשלוח לי את זה ב-DM, או בסטורי שאני אעלה את השאלות. זהו, אז אני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, לא לשכוח להשאיר לייק בתגובה למטה לפני שאתם עוזבים. וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי!